ציפייה ודריכות, מייחלו שגם השבוע הרבי ירד להתוודות. כל חייו הוא ניצב בבית חיינו, כל שבת, כל תפילה והתוודות. כאן הוא עומד מול רבינו, גם אחרי שיוצא לשליחות. לפתע מתוך דרגוע פורץ הוא בבכי תמרורים, הוי רבי אדמוסי, מדוע את פניך איננו רואים? אני יודע שהרבי כאן איתנו, בוודאי מעניק נותן כוחות ומברכנו עד בלי די. אז מהי הסיבה לחשיכה הנורא שאת פניו כך מעינינו מסתירה? הרבי פה הוא המנהיג, הוא הרואה הנאמן, הרבי חי את בני עמו, נושא אותם כאב רחמן. עד מתי נמשיך לסבול את הגלות האיומה שכל גילוי מאיתנו מעלימה? אביו הוא נכנס ליחידות, הוא חי את המעמד הנשגב שלעולם לא ימוש מעיניו. עכשיו כשעם בנו הוא מגיע, רגשותיו מציפים את כולו. הוי כמה ימתין בני לרגע בו יזכה לי חידות משלו. אני יודע שהרבי כאן איתנו, בוודאי מעניק נותן כוחות ומברכנו עד בלי די. אז מהי הסיבה לחשיכה הנורא שאת פניו כך מעינינו מסתירה? הרבי פה הוא המנהיג, הוא הרואה הנאמן, הרבי חי את בני עמו, נושא אותם כאב רחמן. עד מתי נמשיך לסבול את הגלות האיומה שכל גילוי מאיתנו מעלימה? הרבי פה הוא המנהיג, הוא הרואה הנאמן, הרבי חי את בני עמון, נושא אותם כאב רחמן. עד מתי נמשיך לסבול את הגלות האיומה שכל גילוי מאיתנו מעלימה?